שלום. נחתנו בשדה התעופה במסע שלנו למשרת מהנדס, אבל איבדנו את המזוודה. בסרטון הקודם ראינו למה חייבים ללמוד איך למדל מערכות כדי להשיג את משרת החלומות שלכם. עברנו על השלב הראשון במידול מערכות, ייצוג של עצמים. את כל מה שקיים סביבנו בכל מערכת אפשר להגדיר כעצמים. גם יצורים חיים כמו חתולים ואנשים, גם חפצים וגם מידע. המזוודה העבודה גם היא עצם. עכשיו אנחנו מחפשים אותה בין כל העצמים השונים שיש בשדה התעופה. אבל מהנדסים טובים חייבים לשים לב לא רק למה שקיים סביבם, אלא גם למה שקורה סביבם, אירועים, פעולות, או במילה אחת, תהליכים. ואכן כאן סביבנו בשדה התעופה ישנם עוד דברים מלבד עצמים, למשל המראה ונחיתה של מטוסים, צ'ק אין ובידוק ביטחוני. כל אלו אינם עצמים, אלא דברים שמתרחשים. ב-OPM אנחנו קוראים להם תהליכים. גם בעולם שמחוץ לשדה התעופה יש תהליכים, למשל, במסגרת הקורס הזה את עוברת תהליך למידה, כך אני מקווה. גם חיפוש עבודה מקוון הוא תהליך. ב-OPM אנחנו מייצגים תהליכים באמצעות אליפסה. כך זה נראה. שימי לב, ניתן למדל גם את המערכות הכי מורכבות בעולם באמצעות שתי צורות בלבד. אליפסה ומלבן, תהליכים ועצמים. זה סוד העוצמה של ה-OPM. ניתן למדל את המערכות המסובכות ביותר, בצורה הפשוטה ביותר. איך אפשר לעשות זאת רק עם שתי צורות? פשוט מאוד. כך נראה מידול של המסע שעברת ב-OPM. העצם הזה הוא הנוסעת. רכישת הכרטיסים באינטרנט, צ'ק-אין ומסירת המזוודה, כאן ככל הנראה עבדה המזוודה שלך. עלייה למטוס, המראה, טיסה, נחיתה וגם חיפוש המזוודה הם תהליכים. מודל פשוט למערכת מורכבת, הכל באמצעות תהליכים ועצמים. והנה פרט חשוב. זוכרת שבסרטון הקודם ראינו שקיימים עצמים פיזיים ועצמים מידעיים? המזוודה שלך והמטוס הם עצמים פיזיים, ולכן סימנו אותם במודל עם הצללה, ואילו מספר כרטיס האשראי שלך הוא עצם מידעי שמכיל נתונים. לכן סימנו אותו במודל ללא הצללה. בדיוק באותו אופן גם תהליכים יכולים להיות פיזיים או מידעיים. ההמראה, הטיסה, הנחיתה, כולם תהליכים פיזיים. אבל ההזמנה של הכרטיס, החיפוש של הטיסה והתשלום עליה, מידעים. גם תהליכים פיזיים מיוצגים במודל באמצעות הצללה. כך אנו מציגים ב-OPM תהליך פיזי. וכך תהליך מידעי. מיון מזוודות הוא תהליך פיזי. וכך גם הטענתה של המזוודה על המטוס. אלו תהליכים הקשורים לעצמים שגם הם פיזיים, המזוודה. תהליך פיזי קשור לעצם פיזי. גם הרמת מזוודה היא תהליך פיזי, כי הוא קשור לעצם פיזי. כאשר הסתובבת וחיפשת אחר המזוודה שלך, גם זה היה תהליך פיזי. הרגליים עבדו. אפילו ההקלדה על המחשב כדי לחפש אחר המזוודה במאגר הנתונים של חברת הטיסה היא תהליך פיזי. האצבעות עבדו על המקלדת. אולם וזה מה שחשוב. החיפוש אחר המזוודה במאגר הנתונים, כלומר, הפעולה שמתבצעת על ידי מערכת לניהול מידע, הוא תהליך מידעי. למה? מכיוון שהיא פועלת על רשומת הנתונים שמייצגת את המזוודה במערכת, ולא על המזוודה הפיזית. בואי נראה מהי תוצאת החיפוש במאגרי הנתונים. הללויה, המזוודה נמצאה, קיבלת את המזוודה בחזרה ואפשר להמשיך לרעיון העבודה. אבל רגע, איך המידול עזר לנו למצוא את המזוודה? כאשר יוצרים מודל של מערכות מורכבות כמו שדה תעופה, בשפה פשוטה כזאת של עצמים ותהליכים, המערכת מתוכננת ובהמשך פועלת באופן יעיל. באמצעות המידול המערכת יעילה, גם אם היא מתוכננת ומתופעלת על ידי עובדים ממדינות שונות, תחומים שונים ותפקידים שונים. הסיבה היא שכולם מדברים באותה שפת מידול. כך OPM יוצרת עבורנו שפה ויזואלית משותפת ומאפשרת לנו לאתר בעיות ולפתור אותן במהירות. כך מוצאים מזוודות עבודות וכך מסייעים לאנשים וארגונים שונים לעבוד ביחד. יופי, עכשיו את מכירה תהליכים ועצמים ב-OPM. כל מה שנשאר לנו ללמוד על מצבים ואת מוכנה לרעיון העבודה. זה יקרה כבר בסרטון הבא. אופקאט, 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 בוא, אנחנו ממהרים לרעיון. איפה הוא? תמיד נעלם שצריך אותו. תהליך הוא דבר המתמיר עצם אחד או יותר. דבר הוא עצם או תהליך.